ויקרא אל משה, וידבר השם אליו מאוהל מועד לאמור. דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, אדם כי יקריב מכם קורבן להשם, מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן, תקריבו את קורבנכם. אז לפני שנתחיל, ראיתי פירוש יפה שמביא אותו רבי חיים פלאג'י, והוא כותב שהדבר הזה נגלה אליו בחלום הלילה, בליל המילה של הבן שלו. היו לו כמה בנים, רבי חיים פלאג'י, היו לו כמה בנים תלמידי חכמים. רבי אברהם פלאג'י, יש לו כמה ספרים שהוא חיבר, ויש לו בן המפורסם שחיבר ספר יפה ללב, זה רבי יצחק פלאג'י. יפה זה ראשי תיבות, בהיפוך, הצעיר יצחק פלאג'י. אז הוא חיבר ספר יפה ללב. היה הבן של רבי חיים פלאג'י. אז הוא כותב, בליל המילה של בנו התגלה לו רמז על הפסוק הזה. דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, אדם כי יקריב מכם קורבן להשם. מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן, תקריבו את קורבנכם. מה הרמז? הוא מביא פסוק, כתוב, כי עליך הורגנו כל היום, נחשבנו כצאן טבחה. אז המדרש אומר, כי עליך הורגנו כל היום, זה המילה. ברית מילה. כי עליך הורגנו כל היום, זה ברית מילה. נחשבנו כצאן טבחה, זה הקורבנות. מה הפירוש? מה זה קשור אחד עם השני? אז הוא כותב שלכאורה, איך בן אדם עושה ברית לבן שלו בגיל 8 ימים? עושה לפה ניתוח, אתה עושה לו בלי הרדמה, בלי כלום. אתה יכול להביא לידי סכנה. רק מה? הולכים אחרי הרוב. קודם כל בתורה כתוב, ביום השמיני ימול בשר עורלתו, אז התורה ידעת מה שהיא נתנה לנו, אז אין שום חשש סכנה. אבל גם תלך אחרי הרוב, תראה, אין כאן סכנה של ספק פיקוח נפש. הרי בפיקוח נפש לא הולכים אחרי הרוב. תגיד, רובם גויים. אבל לא, כאן תלך אחרי הרוב, ותראה, רובה דרובה עושים ברית, ברוך השם, לא קורה להם כלום. מאיפה לומדים שהולכים אחרי הרוב? הגמרא אומרת במסכת חולין, שלומדים את זה ממה שהיו מקריבים קורבנות על גבי המזבח. כתוב שמקריבים קורבן על גבי המזבח, הרי בהמה שהיא טרפה, במה שיש לה נקב, נקב קרום ממוח, נקב יש לה נקב בריאה, נקב בלב, היא לא תחיה את בית חודש, אז אסור להקריב את הקורבן הזה. כשבן אדם מביא קורבן לבית המקדש, מאיפה אתה יודע אם הבהמה הזאת, אם הכבש הזה הוא שלם או לא? כלפי החוץ אתה רואה הכל טוב, אבל במפנים, לא, אתה לא יודע, לא רואה. הולכים אחרי הרוב. אומרת הגמרא, מכאן ראיה שהולכים אחרי הרוב. אז אומר רבי חיים פלאצ'י, כתוב, כי עליך הורגנו כל היום. זה הברית מילה. ואם תשאל, איך אפשר לסמוך על הרוב? מי אמר שסומכים על הרוב? נחשבנו כצאן טבחה, תראה, בקורבנות שהולכים אחרי הרוב. אז גם בברית מילה תלך אחרי הרוב. אז הוא אומר, כתוב בזוהר הקדוש שכשאדם מל את בנו, אז זה כמו שהוא מקריב קורבן לקדוש ברוך הוא. אז אומר אדם, כי יקריב מכם קורבן להשם, זה כשאדם מגיש את הבן שלו לעשות ברית מילה, איך אתה מגיש את הבן לעשות ברית מילה? מה אם חשש סכנה? מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן תקריבו את קורבנכם. כמו שבבהמה, בקר וצאן, אתה רואה שם הולכים אחרי הרוב, ורוב הבהמות הם לא טרפה, אז גם רוב תינוקים לא קורה להם כלום כשעושים להם ברית מילה, ואז תקריבו את קורבנכם. תוכל לעשות את זה בלי שום חשש דאגה. כתוב במדרש, בן איש חי מביא את זה, שבשעה שהקדוש ברוך הוא ציווה את עם ישראל על פרשת הקורבנות, אז נתקבצו ובאו כל אומות העולם אצל בלעם הרשע, ואמרו לו, בלעם, למה לעם ישראל הקדוש ברוך הוא מביא קורבנות? למה לנו הקדוש ברוך הוא לא מביא קורבן? אז בלעם אמר להם, הם קיבלו את התורה, אתם לא קיבלתם את התורה. הם, יש להם תורה, אתם לא קיבלתם. מה זה קשור? אז מה, לא קיבלו תורה? אז נכון, אין להם 365 לאווים, זה נכון. אבל יש להם שמה מצוות בני נוח. אז למה הגויים לא קיבלו פרשת הקורבנות? עם ישראל קיבלו תורה. הם לא קיבלו תורה, אז מה? אז בשביל זה גוי שגוזל, אז ישר אתה לוקח אותו וערפתו, עושה לו שמה את המיטה שלו? שמה מצוות בני נוח, גוי שעובר עליו, אז הוא חייב מיטה. אין לו מלכות או מיטה בידי שמיים. נערה. מיטה, אז הרתם זו מיטתם, ככה הגמרא אומרת. אין לו אפילו התראה. אתה רואה גוי שעובר עבירה, משמה מצוות בני נוח, ישר יקחו אותו לבית דין ויערפו אותו. יערוף כמתר, אין מה לעשות איתו.
אבל אבל לכאורה בוא תשאל למה הגויים לא קיבלו את לא קיבלו את פרשת הקורבנות? אז בלעם אמר להם מפני שהם לא קיבלו את התורה. מה כמובן לא קיבלו תורה? אז אמר להם, אומר הבן ישחיים מבאר ככה, כתוב ששאלו לחוכמה, נפש החוטאת מה דינה? שלמה המלך היה חכם מכל אדם. שאלו אותו, מה אתה אומר? אמר, חטאים תרדף רעה. ככה כתוב במשלי. חטאים, נפש החוטא, שאלך, שירדפו אותו ייסורים, שירדפו אותו צרות, בלי סוף. חטאים תרדף רעה. ככה שאלו את החוכמה, ככה שלמה המלך היה חכם מכל אדם. וזה מה שהוא כתב בספר שלו. חטאים תרדף רעה. שאלו את הנבואה. נפש החוטאת, יחזקאל הנביא. מה דינו? יחזקאל הנביא אמר, נפש החוטאת היא תמות. אין תקנה למי שחטא. חילל שבת, אפילו חילל שבת בשוגג, נפש החוטאת היא תמות. ילך כפרה על הכבש שלו, אבל הוא ימות. שאלו לתורה, התורה אמרה, יביא קורבן ויתכפר. שאלו לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אמר, יעשה תשובה ויתכפר. ויש ארבע פעמים שכתוב אדם. אדם, נכון. אדם, כתוב, אדם כי ימות באוהל. אדם כי יהיה באור בשרו, שאת או ספחת או בארת. אדם הוא בהמה תושיע השם. אדם כי יקריב מכם קורבן להשם, ואדם הוא בהמה תושיע השם. אז כנגד מה שהחוכמה אמרה, חטאים תרדף רעה, שזה איסורים. אדם כי יהיה באור בשרו, שאת או ספחת או בארת, שרעת, מי שעובר עבירה, שיהיה לו. בונוס וריבית, איסורים בלי סוף. כנגד מי שאמר, כנגד הנבואה שאמרה נפש החוטאת היא תמות, אמר אדם כי ימות באוהל. כנגד התורה, התורה אמרה יביא קורבן, אדם כי יקריב מכם קורבן להשם. והקדוש ברוך הוא, אדם הוא בהמה תושיע השם. הקדוש ברוך הוא משיע גם את הבן אדם וגם את הבהמה. מסכנה בהמה מה עשתה עבירה? היא לא עשתה כלום. הקדוש ברוך הוא משיע גם את האדם גם את הבהמה. יעשה תשובה ויתכפר. אבל התכלית של הקורבנות, התכלית של מה שהיו מקריבים קורבן, אז הבן ישחי כותב ככה, נו, אז באים שואלים את בלעם, למה עם ישראל נצטבו על הקורבנות? למה אנחנו לא נצטבינו? אמר להם פשוט, הם קיבלו את התורה, אתם לא קיבלתם את התורה, לכם מה יש? חוכמה בגויים תאמן, נבואה בגויים היה להם את בלעם, גם הוא, בסדר. נו, אז חוכמה ונבואה, או שיהיה חטאים תרדף רעה, או שיהיה נפש החוטאת היא תמות. אבל הם קיבלו תורה. מי אמר יביא קורבן? זה מאיפה יצא הפתרון הזה? לפי התורה. אז מה אתם רוצים? אתם לא קיבלתם את התורה. הם קיבלו את התורה. מי שמקבל תורה, אז הוא מקבל גם כן את הדברים שמסביב. אבל אתם רוצים רק את הדברים הטובים שבתורה ואת מה שקשה לכם, זה אתם לא רוצים. הם קיבלו תורה. מי שלא קיבל תורה לא מקבל. אבל התכלית של הקורבן זה שהאדם, יש כמה טעמים, אבל מה שהרמב"ן כותב, שהאדם יסתכל וידמה בנפשו. מה עושים לקורבן הזה? מה עושים? איך שהוא מפשיט את הקורבן, מנתח אותו, חותך אותו ככה לנתחים. תראו מה זה, על מה? על מה ולמה? הוא הדליק איזה משהו בשבת בשוגג, הוא שכח. שכח שהיום שבת, הדליק איזה גפרור. עכשיו הוא צריך להביא כסבה או שעירה לבית המקדש, ושמח ידו עליה, מתוודא, והוא מדמה, תשמע, ככה היו צריכים לעשות. זה מה שהיו צריכים לעשות לו. לחתוך אותו ככה לחתיכות, ולהפשיט לו את העור, זה לא סקילה ולא שריפה, זה השם ישמור, זה מיטה משונה זאתי. על מעשה אחד, תראו מה שהוא עשה. תראו מה הערך של בן אדם, מה הערך מעשה של בן אדם, שבן אדם עושה. בן אדם מזלזל במעשים שהוא עושה. אה, זה עוד משהו, זה עוד משהו. גם מעשה כזה קטן, גם הוא שווה המון. המדרש אומר, תראה, אדם הראשון. אדם הראשון אכל מעץ הדעת. מה הוא קיבל? גרם מיטה לעצמו לא. עד סוף כל הדורות, לכל העולם. לא רק לעצמו, זה לכל הדורות. על מה ולמה? מה הוא עשה? אכל איזה תאנה, או אכל איזה ענב, או אתרוג, תלוי מה היה שם בדעות, מה היה עץ הדעת. והוא גרם מיטה. המדרש אומר, רבי יוסי הגלילי נראה לי אומר, הקדוש ברוך הוא לא אומר, לא מגלה מה הערך של מעשה רע שהאדם עושה. זה הקדוש ברוך הוא לא מגלה. אבל פעם אחת הקדוש ברוך הוא גילה. אדם הראשון שאכל מעץ הדעת וגרם מיטה לעצמו ולכל הדורות, עד סוף כל הדורות, לכל העולם, ומזה תלמד, זה עכשיו אתה תעשה. זה בפרשת בראשית אומרים לך, תראה, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הנה מכאן תלמד, מכאן ואילך תלמד,
מה הערך של בן אדם אחד, מה הוא שווה. מכאן בן אדם ילמד כמה צריך לברוח מהעבירה, בורח מן העבירה. תדע לך, זה אש, אש להבת של להבת, זה שורף. ככה בן אדם צריך להסתכל לכל דבר שהוא רע. אומרים על רב שלום שבדרון, שפעם אחת הוא התארח בארצות הברית. ובליל שבת, אז קרה שם משהו שהאור נדלק. למחרת בבוקר, אז בא בעל האכסניה, והוא אמר לו, אני מאוד מתנצל כבוד הרב שהאור בחדר שלך דולק, פשוט הילד שלי שיחק עם המתגים, עם הכפתורים, ונדלק, הוא הדליק בלי כוונה. אז רב שלום שבדרון אמר לו, חבל שלא אמרת לי את זה אתמול בלילה. אז הוא אומר לו, למה? הוא אומר לו, כל הלילה לא ישנתי, כי אני פחדתי שכשנכנסים לחדר, איזה מנורה נדלקת, כל הלילה היה לי רורה ככה. אולי האור נדלק בגללי. אם היית אומר לי, זה אתמול בלילה, הייתי מצליח להירדם. עכשיו לא נרדמתי. תראו איך הוא הבין. מה זה? זה בשוגג, זה גרמה, זה דבר שאין מתכוון. מלא כולות הוא היה יכול למצוא לעצמו. לא התכוונתי, טוב, יגיע עם כיפור, אני אגיד חטאתי, עביתי, פשעתי. כן, כל זה תירוצים. תדע לך, אם היית יודע שזה, כמו שאומרים, בן אדם שעומד לפני המלך, ויש לו איזה בגד, שלמה המלך אומר, בכל עת יהיו בגדיך לבנים, ושמן על ראשך על יחסר. תדע לך, בן אדם הולך, ויש לך כוס שמן מלאה על גדותיה. מלאה, כל תזוזה ככה שהיא לא במקום, מטפטף לך שמן. אבל אתה לא הולך עם איזה בגד שלובש אותו איזה מוסכניק שכל הזמן הוא מלוכלך בשמן. אתה הולך בבגד לבן לבן, הכי לבן שיכול להיות, ואתה צריך ללכת ככה, תיזהר שלא ישמר לך כל טיפה של שמן שנשפכת, זה כתם, זה נראה, זה מורגש. ככה בן אדם צריך להתייחס, ככה בן אדם צריך לראות את הדברים. תדע אבל, שאם על מעשה, אם על דבר רע שבן אדם עושה ככה מסתכלים, אז על אחת כמה וכמה מעשה טוב שבן אדם עושה. כמה שווה כל מעשה שבן אדם עושה, גם אם זה נראה הכי קטן שבעיניו. היה איזה אדם אחד שבשמחת תורה קבוע, כשהוא היה בזה, היה שמחת תורה, תמיד, הוא היה שמח, רוקד משמחה. היה סיום מסכת, אז הוא צהל משמחה, הגיע הראשון עם עניבה, כאילו עכשיו הוא מחתן את הבן שלו. עכשיו תמיד, כשהוא היה מגיע לשיעור, הוא היה נרדם. תמיד כשהוא, הוא לא מבין בכלל מה שמדברים. בסיום מסכת הוא מגיע הראשון. שאלו אותו. יש אוכל, מה? שאלו אותו, נו באמת. אתה בן אדם רציני, אתה לא בא בשביל האוכל. זה לא זה. מה באמת? אז אמר להם, תשמעו, אני הייתי פעם ברוסיה. וישב פעם באיזה בית קפה. יושב, שותה קפה. פתאום, פלוגה של חיילים, כיתרו את כל הבית קפה. כל מי שנמצא שם, לקחו אותו למשטרה. נמצא שם בכלא. על מה אני יושב פה? על מה ולמה? בסוף התברר שבאותו בית קפה, אז ישבו קבוצה של כמה מרגלים, שהם היו צריכים, המשטרה התלבשה עליהם, והוא מסכן, יושב בבית כלא, אומר, אני לא יודע על מה אני יושב פה, עד שהוא הגיע למשפט. אז השופט אומר לו, תשמע, אותי לא מעניין, אתה ישבת עם קבוצה של מרגלים, בטח אתה שמע את הסודות, בטח אתה יודע, לא מעניין, גם אתה צריך לרצות את העונש. אבל אני לא עשיתי כלום, אבל אני... הוא אומר, אבל מזה למדתי מוסר השכל. אם כשאני יושב עם קבוצה של כמה בטלנים, אז השופט הגוי הזה מבין, אותי לא מעניין, ראש בקיר, אתה ישבת עם קבוצה כאלו, גם אתה תיסע בתוצאות. אומר, אז כשאני יושב בקבוצה של לומדי תורה, מה זה משנה אם אני מבין או לא מבין? כשאני אגיע למעלה לשמיים, יגידו לי, אתה ישבת בקבוצה של לומדי תורה, אתה מגיע לך שכר, מה זה משנה מה הבנת, לא הבנת, מה זה קשור? נרדמת, ישנת. אתה ישבת עם קבוצה של לומדים, גם אתה מגיע לך שכר. זה ערך שבן אדם עושה. אני אסיים במשל שבן איש חי מביא, על הדבר הזה של קורבנות. הוא אומר, היה איזה אדם אחד, מורה, שהיה מלמד ילדים לציור. והיה מלמד אותם איך מציירים מפות, איך מציירים, תצייר לי עם התרשים של העיר, עם כל הרחבות. והיא היום, איזה תלמיד אחד היה צריך לעבור טסט. איך עוברים טסט? אז המורה לוקח אותו לאיזה שכונה, תצייר לי פה את כל השכונה, עם כל הבניינים, חניות, כיכרות, הכל. כל כיכר הירדן פה, אתה רואה? תצייר.
ואחר כך תראה לי את זה בכתוב, בצורה טובה, עם הרחובות. טוב. היה איזה התלמיד לקח את הזה, הסתכל שם, בחן את המקום טוב, והוא התחיל לצייר, צייר, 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 צייר. סיים לצייר, הביא למורה לבדוק. המורה מסתכל, מסתכל, והוא ככה עומד לידו. ופתאום המורה, נתן לו איזה סתירה אחת, מה קרה? אומר לו, חסר פה איזה משהו. לא מה חסר? חסר פה איזה נקודה קטנה. אומר לו, מה זה נקודה? זה בטל ברוב, בטל באלף, בשישים, מה זה? על נקודה כזאת אני צריך לקבל כזאת צ'פחה? אמר לו, טיפש כמוך, פה זה נקודה, תלך לשם, אתה ביטלת כיכר. במפות, רמזור אחד כזה, נקודה כזאת פיצית קטנה, זה רמזור. מה זה נקודה פיצית כזאת? זה צומת שלמה, זה רמזור. פה במפה זה נקודה קטנה, שם זה רמזור, שם אתה מחסר את זה. מי שמסתכל במפה שלך יגיע לשם, הוא לא יודע איפה הוא נמצא. למה? דילגת הרמזור, דילגת הצומת. אז בן איש חי כותב, פה בן אדם עושה איזה משהו קטן. פה אתה חושב זה נקודה קטנה, שם זה צומת גדולה, שם זה מקום ענק. אתה יודע מה שאתה עושה שם, כל מעשה טוב שבן אדם עושה, זה ענק, זה גדול. פה זה נראה לו, זה, מה זה, זה דקה, זה 60 שניות, מה זה, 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 זה שעה בשבוע שאני הולך ללמוד, זה שום דבר, זה שטויות. נראה לך זה שטויות. אצל הקדוש ברוך הוא זה שווה המון. כתוב בתהילים, יראוך עם שמש, יראוך, יראת שמיים שבן אדם ירא מהקדוש ברוך הוא, הערך שבן אדם ירא מהקדוש ברוך הוא ומעריך את המעשים שלו, תעריך את זה ביחס כמו השמש. כדור הארץ, כשהוא מסתובב, אנחנו חושבים שהשמש זזה. אנחנו נגיד שהשמש זזה. כשאתה מסתכל שהשמש זזה, כמה אתה חושב שהיא זזה? היא זזה, הצל כאן זז, 5 סנטימטר, 10 סנטימטר. אתה יודע כמה שם זה זז? אתה יודע כמה מרחקים עצומים זה זז? זה 10 סנטימטר זה זז. אני עושה ככה באצבע שלי, אני מכסה את כל השמש. אתה אפילו לא גרגיר ביחס לשמש. אתה יודע מה אתה שווה ביחס לשמש? תדע לך שככה המעשים שאתה עושה יראוך עם שמש. היראת שמיים שאתה ירא מהקדוש ברוך הוא, ואתה עושה מעשים שהקדוש ברוך הוא מצווה אותך, שיהיה כמו השמש. ואוהביו כצאת השמש בגבורתו. תעריך את מה שאתה עושה כמו השמש, כמו התזוזות האלו של השמש, שכל תזוזה קטנה היא למעלה מרחקים כאלו ענקיים. תדע לך שכל מעשה שאתה עושה, אם הוא מעשה טוב, אז הוא מרחקים עצומים. וחס ושלום שלא יהיה מעשה רע, כי גם הוא מרחקים עצומים. זה בשביל זה אמרנו, הווי רץ למצווה קלה, בורח מן העבירה, שכר מצווה מצווה, שרנו שזכינו. נזכה בעזרת השם להקריב קורבנות בבית המקדש, ייבנה במהרה בימינו. אמן. רבי חנינא בן עקשיא אומר, צעק הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך רבה להם תורה.